היי כולם, אני יובל. ואני גילי. מויגן פרנדלי. והיום אנחנו נמצאות בדוסה בר. שזאת המסעדה 100% טבעונית היחידה בארץ ההודית. יש פה מסאלה בטטה, ציצות זוקיני וטופו קדיטה עם ציזיקי קשיו פה בפנים. וזה מין פנקק הודי כזה שהוא עשוי מאותו בצק של, של הדוסה. מטורף. כן, זה מה שהבנתי. זה נראה לי גם סלק, שזה כאילו... כן, בפנים. מה הדברים שאני חייבת בעולם. גם אני, לגמרי. ממש. לי יש כאן דוסה במילוי תפוח אדמה, עם כל מיני רטבים שההודים אוכלים את זה בכל ביס. יש לנו כאן גזר וקוקוס, וננה ופטרוזיליה, אני חושבת. נשמע מטורף. נכון. אני הולכת פשוט לקרוא את זה מהאמצע, זה מה שבא לי לעשות. אבל את תפספס, לא, אבל לא, לא, לא. אבל תראי מה אני אעשה עכשיו, נו, אני תופסת גם את האמצע. אני המצאתי דרך חדשה לאכול את זה. ומכאן אני תופסת עוד קצת מהמזה, ואני אטבול גם פה קצת, ואני אוכל את זה. האמת שאת מוכרת את זה, אבל כאילו מרגיש לי שעשית עוול. אני בקושי אוכלת הודי, אז הפה שלי עוד מתרגל. לא יודעת אם אני בחורה של הודי. אני כאילו, אין לי מספיק התנסות בזה כנראה. אני קצת פחדנית, כאילו כשאני יוצאת למסעדה, אני כנראה בדרך כלל כאילו הולכת על הסייף סייד. באמת? כנראה. אני דווקא, התחביב שלי זה לגלות טעמים חדשים במסעדות, ובשנה האחרונה זה התחיל להתאפשר בישראל, ודוסה בר. מרגיש מאוד אותנטי. אני גיליתי שהבצק הזה בעצם נותנים לו כמה שעות לנוח וזה יוצר איזשהו תהליך של תסיסה בפנים. אבל חוץ מהחמיצות שזה יוצר, זה גם קצת יוצר שם תהליך של פרוביוטיקה שבעצם מה שגורם לכך שיהיה B12 באוכל שלנו. טבעונים בכל מאוד זה. חסר. נכון, אנחנו זקוקים ל-B12. ולכן זה מאוד מאוד בריא וזה נמצא גם בדוסה וגם במיני פנקייקס שיש לנו במנה השנייה. שיש לזה שם שאנחנו משום עליו מצליחות. זה הודי. אני לא מהודו. יש לנו הטבה של ויגן אקטיב בהזמנת שתי מנות עיקריות. יש לנו את האופציה לבחור או קינוח או מנת פתיחה. קינוח! אז זה קינוח ספיישל של המסעדה הזאת. כל הקינוח הזה הוא רואו. בעצם? רואו. אין לי מבטא אמריקאי. סליחה, אני ממש מצטערת, זה יוצא לי לפעמים. כאן יש לנו קשיו במילוי ובננה, וכאן... זה כזה קרמלי אמרה גם. נכון, כאן יש לנו כמו נוטלה. נכון, שזה קקאו ואגוזי לוז, זה קורקום והל ווניל. מרתק, אנחנו נתחיל איתו. אז אם הבננה מבחינתי קיבל 3 כוכבים, הביא שלהן. גם בעיניי. אז היה לנו... הכי כיף בעולם כאן בדוסה בר. נהננו מכל רגע, היה טעים, היה מעניין, היה... צבעוני. צבעוני, מלא בצבעים, מלא בטעמים. בהזמנת שתי ארוחות עיקריות, מגיע לכם או מנה ראשונה, מנת פתיחה, או קינוח. אנחנו הלכנו לקינוח. שהיה מדהים. מצוין. וואו. אז נתראה בביקורת הבאה.